הספורט של בתן ורן, והיום אנחנו הולכים לעשות לכם פרק שביקשתם שנעשה כבר המון זמן. אז מה שאנחנו הולכים בעצם לעשות היום זה לדבר על האפליקציה EasyPaint X. אז מה שאתם יודעים זה שאנחנו עדיין לא מנוסים באפליקציה הזאת, בתל יצא לנו להשתמש בפעם אחת לזמן מאוד קצר. אני הורדתי רק היום את האפליקציה הזאת, והפעם הראשונה שאני הולך להשתמש באפליקציה זה בסרטון הזה. אנחנו נזכור לכם אותה לכל מי שחשב להוריד אותה או רוצה לצייר ציורים דיגיטליים בלי לקנות אפליקציות אחרות. זאת אמורה להיות אחלה של חלופה. בואו נתחיל. טוב חברים, אז בואו נתחיל. האפליקציה כמו שאמרנו EasyPaint X, ככה היא נראית. ככה היא נראית שנכנסים אליה. אנחנו לא יותר מדי נדון במה שני הדברים האלה, כי הם הכי פחות מעניינים אותנו. מה שמעניין אותנו זה בואו נתחיל לצייר. אוקיי, אז בעצם יש כאן את העניין הזה, את הפיצ'ר של הגלריה שלי. לי כבר יש ציור בפנים, כי כבר סקרתי את זה לטיק טוק. אני פעם ראשונה באפליקציה הזאת, אז תלמדו את זה ביחד איתי. תלמדו ביחד עם רן. אז קודם כל אנחנו עושים פלוס. אוקיי. להוסיף לנו קנבס, אני אלך על E4. גם אני אלך על E4. זה הגודל הכי סטנדרטי. הכי סטנדרטי. אוקיי, אז כמו שאנחנו רואים, יש לנו בצד שמאל סרגל כלים. בלמטה יש לנו את העניין של האופסיטי ואת הגודל של המברשת. נכון, זה גודל המברשת. בלמטה לחלוטין אני רואה שיש לנו כאן את הריבוע עם הצבעים. אפשר ככה לבחור. את רוצה שנדבר... אני אעשה עם סקירת מברשות? כן, בואי נדבר קצת על סוגי מברשות, על מה שיצא לך להתנסות בו, מה שעוד לא. אז קודם כל, ב-EasyPaint, כדי לקבל את כל המברשות הללו, אתם צריכים לראות פרסומת או כמה פרסומות, וזה תקף לכם לכמה שעות. המברשות, כן. אחרי זה צריך לראות שוב את הפרסומת. ככה זה באפליקציות חינמיות בדרך כלל. זה אפליקציה חינמית, אנחנו מציינים את זה. אז שתדעו. יש כאן אחלה מברשות האמת. אני אתחיל מהמברשת הראשונה של העת תבילה, שזה לפי דעתי מברשת סטנדרטית רגילה. יש טיפה לדילי כמו שאתם רואים, אבל אפשר להתרגל לזה, זה לא משהו נוראי. את רוצה לדבר איתם על החתן החזור? תגיד אותה, תוך כדי שאני מדברת עם. תוך כדי שאתם רואים את בתל עושה כל מיני ניסיונות עם כל מיני עטים ומברשות כאן, אז יש לה למטה את לחצן החזור שככה באמת אפשר למחוק כל פעולה שעשיתם. ולצורך העניין, אם אתם מתחרטים על המחיקה, אז יש חזור חזור. אז אפשר בעצם להחזיר את הפעולה. אני כרגע במברשת האיירברש, ואני חייבת לומר שלעומת הפרוקריאט היא לא כזאת אימתנית. אבל אני מניחה, יש פה מלא, אז אני מניחה שאפשר לשחק עם זה. בנוסף, יש גם, בוא נראה, יש כאן מברשות שהן דומות לעיפרון. כי זה משהו שאני משתמשת בו המון, וזה נראה לי חשוב. יש את העת טבילה נוזלי, זה נמצא בהתחלה, זה נראה לי מזכיר. עכשיו בוא נלך למברשות היותר ארדקור, זה דברים שהאמת אין באפליקציות אחרות, לא שראיתי. מברשות ממש מגניבות, אני אראה לכם. יש נגיד את המברשות של השיער. בצורך העניין, אני אישית אוהבת לצייר שיער בעצמי, אני פחות מתחברת למברשות שהן כבר קיימות, אבל תקשיבו, יש משהו נחמד דווקא לאנשים שרוצים לקצר לעצמם את התהליכים, יש משהו נחמד במברשת הזאת, אבל לא מזאת אני רוצה להתלהב, רגע אני חוזרת אחורה, דווקא יש את הברק לשיער, ממש אהבתי אותה, היא נורא מקצועית, אני בדרך כלל עושה את זה בציורים בעצמי ויוצרת את הקווים האלה, וכאן זה פשוט קיים, זה ממש ממש מגניב, וזה יכול לתת לציור מקצועיות. מברשת נוספת שממש ממש אהבתי, אני אראה להם את הנחש. בוא נראה לכם את הנחש. זה נקרא דרקון במשיכה אחת, והאמת שזאת אחת המברשות המטורפות. המטורפות שאני ראיתי. כי אני חושבת שזה יכול להיות אפילו סקטש או סקטש התחלתי לציורי דרקון או ציורי נחש שאתם רוצים לעשות, אתם יכולים לצייר את זה ואז לעבור מעל זה אחר כך. זה מטורף. ועוד מברשת מגניבה, סתם אתם יודעים לקטע, יש את העצמות שגם אותה ממש ממש אהבתי. זה ממש ממש מגניב. עצם זה שיש את האופציה הזאת בכלל. וזהו, כל השאר כמו שאתם רואים זה כל מיני סימנים ואובייקטים, ויש גם איפשהו דשא וצמחים וכל מיני דברים בסגנון הזה. אבל שוב, אני אישית מעדיפה לצייר את זה בעצמי. לי זה לא יעיל, אולי מישהו יאהב את זה. כן. בואו נתחיל לדבר על האפליקציה עצמה. אני חושב שכדי ללמוד אותה בצורה הטובה ביותר, באמת אפשר לנסות לעשות איזשהו סקטש, ככה כדי באמת להכיר את האפליקציה הזאת כמו שצריך. נדבר על השכבות, האמת שעוד לא בדקתי את השכבות יותר מדי כאן, פעם שעברה הבנתי את זה. בעצם כדי להוסיף שכבה אנחנו לוחצים כאן, זה מוסיף לנו שכבה נוספת, כאן אפשר להחביא שכבה. אין לי מושג מה כל שאר הדברים עושים, אני לא בדקתי אותם. שכפל שכבה, אוסף שכבה מלוח ציור, אוקיי, זה ממש הגיוני. כאן אפשר לייבא תמונות.
כרגע לא נאפשר לו, אוקיי? וכאן לפי דעתי אפשר לעשות אופסיטי לאותה שכבה שאנחנו נמצאים עליה, באזור הזה, כדי לצייר מעליה. אנחנו נראה את השקיפות, זה בדיוק כמו שאני עשיתי בסקט שלי עכשיו. זה חשוב מאוד. אני רואה שאפשר גם לשלוט במחק, בגודל שלו, שזה מעולה, אני הרבה פעמים מציירת עם המחק. יש למחק מדבשות משלו כמו בפוקרט, או שזה רק מחק? יש לו. וואלה. יש לו. אוקיי. מעולה. לגבי השכבות, איך אני מעלה שכבה, בוא נראה. לגרור ולעלות. לתפוס את התמונה. אוקיי, אז אני לא גוררת בשכבה עצמה, אני גוררת את התמונה של השכבה ומעלה אותה, ואז מתחת אני יכולה בעצם להתחיל לצבוע. אז נו, סתם לכיף, אתם יודעים. אני לא באמת... בא לי לראות את זה. אוקיי. אוקיי, אז מה שעושים בעצם זה לסגור צורה, לקחת את המיכל וללחוץ. אם אתם חבר'ה שיש להם טאבלט, לא של אפל, אז אתם יכולים להשתמש ב-EB Spain במקום הפרוקריאט. ובאמת ייצאו לכם אחלה תוצרים ברגע שתבינו את התוכנה הזו. עכשיו, מה עוד יש כאן? יש כאן משהו שנקרא מסנן אפקס. אני מקווה שרואים את זה טוב. זה בעצם האפקטים. אתם יכולים להיכנס וזה כאילו כל מה שיש כאן. אפשר לשלוט בזה בעזרת הדברים שנפתחים כאן. אבל נגיד יש הרבה ציורים שאני עושה של גיבורי על וכאלה, ואז ברקע יש כל מיני אפקטים, אז פה אני רואה שממש אפשר ליצור את האפקטים האלה. זה סופר מגניב. רק רגע, בוא נראה, חוזרים אחורה. יש כאן טשטוש כזה וכזה, כאבי ראש שכבה על הזמן, אבל יש פה את הדבר הזה. יש פה חדות. אין לי מושג מי צריך את זה. ויטראז'. יש כאן גלו, אפשר לשנות את הגלו לפי צבעים. יכול להיות שאתם יכולים למצוא בזה איזשהו שימוש. זה ממש מגניב פשוט שיש את הקטע הזה. מה עוד יש כאן? יש כאן כל מיני גרדיאנט ברקע. אורך גלים, תראה איזה קול. אוי, ממש מגניב. ממש, וואו, אפשר ממש לשחק עם זה. וזה לא נפתח. צביעה אוטומטית, חס וחלילה. אשכרה יש משהו שנקרא צביעה אוטומטית. וואו, אני בהלם. טוב. וואו, תראה את זה. וואו, נורא שאני יכולה לדגום גם צבעים. טוב, אז כמו שאתם יכולים להבין, עשיתי סקיצה חדשה של איזה דמות גברית. אולי הוא יהיה איזשהו גיבור על, כי הוא נראה שרירן. זה מוזר, אבל כשהאפליקציה היא לא ה-safety zone, אז כאילו ממש קשה לשלוט במה עושים. זה מצחיק. לגמרי. נכון. טוב חברים, הגעתי לאיזשהו קטע שאני מנסה... שיער. אז בואו נראה איך זה. טוב, לדעתי השיער פה נראה סופר מכני. המברשת? כן. כן, גם אני פחות אהבתי אותה. אבל לצורך ההדגמה אני אשאיר את זה. כן, לצורך ההדגמה היא טובה דווקא. אוקיי, יש חץ למטה, חץ למטה מאחד לי את כל השכבות ביחד, ואז אני יכולה בעצם לעשות אפקטים על כל זה. אוקיי, אז אם אנחנו רוצים נגיד לעשות אפקטים לרקע, אז אנחנו פותחים שכבה נפרדת לרקע, זה הרקע שלנו. בואי נשתמש בעץ סלסול, ככה זה נקרא. כדי לעשות אפקטים בציור. זה לא האפקטים שמתאימים לציור הזה, אבל זה אפקטים שידגימו לכם איך עושים אותם. אז נגיד נכנסתי לזה, אני עומדת על השכבה של האפקטים, זה חשוב מאוד, ואז אני נכנסת למסנן, אני בוחרת את האפקטים שאני רוצה, והאמת שבא לי שזה יזוז. הנה כזה, תשטוש. תשטוש בתנועה. יש חזק, יש חלש, יש כיוון. באמת שזה ממש ממש נחמד. מה, איך אתה? אני בסדר, האמת שאני כבר די מוצא את עצמי. הסתדרנו? לא, לא, כאילו, אני אגיד לך את האמת, אני פשוט בלי מוזה לצייר, אבל בסופו של דבר, האפליקציה הזאת, כן הצלחתי להוציא ממנה משהו, גם בלי רצון יותר מדי לצייר. היא זורמת. בא לי להוסיף לה קצת נמשים, אבל הנמשים האלה
רגע, נעשה עוד חזור. אני משימה להם יותר מדי קעים, אז אני אלך על משהו. יותר מדי בהירים, סליחה, אני אלך על משהו כזה, ואני אוריד להם את האופסיטי כדי שלא יהיו יותר מדי. וקטנצ'יק יותר. אז חברים, זה הציור שיצא לי. האמת שאני סופר מרוצה עם האפקט, בלי האפקט. כל הדברים שלמדנו כאן, זאת אפליקציה מגניבה בטירוף. אז זאת התוצאה שלי. האמת שאני די מרוצה מזה. אני מאמין שאני עוד אחזור להשתמש באפליקציה הזאת מדי פעם. אם אהבתם אותנו ונהנתם מהסרטון, אתם מוזמנים לעשות לנו סאבסקרייב כאן למטה. כאן למטה, ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל עדכון כל פעם שסרטון חדש עולה. ויעלה. יעלה. כל טוב. ביי. ביי.